הסיפור הבא התרחש בט"ו בתמוז בבית המדרש של הבעל שם טוב הקדוש. זה היה ביום שבת, זה היה לפני סעודה שלישית. הבעל שם טוב הקדוש הוא קם ונטל ידיים לסעודה, ועוד שהוא מרים את הידיים הקדושות שלו כדי לברך את ברכת נטילת ידיים, נתקרקמו פניו. פתאום פנים שלו נעצבו, הוא נשאר על עומדו והידיים שלו באוויר. הוא מחכה, רואים את הבעל שם טוב, שהפנים שלו לא טובות והידיים שלו נשארות באוויר. והוא ברך, אחרי הברכה ישב על השולחן שלו, מוקף בתלמידים שלו, לא שר, סעודה שלישית, רעבה דרעבין, כל מיני שירים של יום שבת, לא שר, כלום לא שר, לא דיבר גם כלום, לא דיבר תורה, ישב מכונס בתוך עצמו, וכאילו לא נמצא בעולם הזה. תלמידים אומרים, מה זה, מה קורה? וההתנהגות הזאת היא נמשכה לאורך כל הסעודה שלישית. וכולם רואים וטמאים, הבעל שם טוב הקדוש, תמיד נמצא בשמחה, מדבר על שמחה. יום שבת היום, סעודה שלישית, רעבה דרעבין, תן לנו משהו, תגיד לנו משהו, כלום, שקט. רק בסעודה רביעית, כשכבר יצא שבת, שאלו אותו, כבוד הרב, למה הפנים שלך ככה אגומות? מה קרה? ענה הבעל שם טוב הקדוש, קבע נר המערבי. ככה אמר הבעל שם טוב הקדוש. אמרו לו, מה, לא מבינים, הם לא הבינו מה פירוש קבע נר המערבי, אז הוא הסביר להם. קודם כל הוא סיפר בשבחו של גדול הדור, שהוא נקרא הנר המערבי רבי חיים בן עטר, בעל אור החיים הקדוש. והוא אמר שהוא הסתלק מן העולם לפני סעודה שלישית בירושלים. עכשיו, הוא אומר להם, שאני באתי ליטול ידיים, ראיתי הבעל שם טוב נפטר מן העולם, הוא נקרא נר המערבי. שאלו אותו, איך אתה ידעת? הוא נמצא קילומטרים, הוא נמצא באירופה. איך אתה יודע? אתה נמצא פה במשבוש, הוא נמצא בארץ ישראל בירושלים, מאיפה אתה יודע שהוא נפטר? אין וואטסאפים, אין כלום, וזה יום שבת גם. מאיפה אתה יודע שהוא נפטר? ענה להם, ידוע שבנטילת ידיים יסוד אחד גדול, שנמסר רק לצדיק אחד בדור, כי משמיים מגלים את הסוד רק לגדול הדור בלבד. זהו, רק אחד יודע את הסוד הזה של נטילת ידיים. ואני לא ידעתי כל ימי את הייחוד הזה, בלבד לפני שהגעתי פתאום לנטילת ידיים של סעודה שלישית, פתאום התגלה לי הסוד הזה. ובגלל שהתגלה לי הסוד הזה, הבנתי, וואי, הבנתי שאור החיים הקדוש נפטר לבית עולמו. למה? כי הוא היה גדול הדור, והייחוד הזה שהוא שייך לגאולה, היא הייתה מתאימה לו. הוא ידע את זה, ואני לא ידעתי. וברגע שהוא נפטר, אז אני כבר ידעתי. וידעתי, אם אני יודע, כנראה שאור החיים הקדוש כבר לא איתנו. ובהתגלה לי סוד זה, תכף ידעתי כי הנר המערבי הסתלק ונמסר לי. ואם הייתי מקבל גילוי ייחוד הגאולה בנטילת ידיים, שימו לב מה אמר הבעל שם טוב הקדוש, אם הייתי מגלה את הסוד הזה, את הייחוד של נטילת ידיים בארץ הקדושה, בארץ ישראל, הייתי יכול לפעול ישועות. פעל הרבה ישועות, נכון? סיפורים המון על הבעל שם טוב. הוא אומר, אם הייתי יודע את הסוד הזה בארץ ישראל, הייתי עושה הרבה ישועות. בהזדמנות אחרת אמר הבעל שם טוב, כשאני עולה להיכל העליון, הוא אומר, כשאני עולה, הוא הרבה פעמים עושה עליית נשמה, עולה עלייה, אני אומר, אני בדרך למעלה, אני רואה את אור החיים הקדוש כבר, הוא בדרך למטה, הוא כבר חוזר. אני רק עולה, הוא כבר בדרך חזרה. שאלו אותו, אם כן, מה יוצא? שהוא יותר גדול ממך. אור החיים הקדוש יותר גדול ממך, בעל שם טוב הקדוש. ענה, מה הוא ענה? ודאי זריז ממני. הוא יותר זריז ממני. לכן, כשאני עדיין מטפס, הוא כבר נמצא שמה, עושה מה שעושה, וחוזר למטה. הוא יותר זריז ממני. לפעמים נפגשים היו בעולם הנשמות, הם היו נפגשים למעלה בעולם הנשמות ופעלו יחד למען גאולת ישראל במידת הרחמים. בימים ההם נהג לומר הבעל שם טוב הקדוש, שימו לב, אם נזכה להיפגש יחדיו בחיים למטה בארץ הקודש, אם אני אזכה לפגוש את אור החיים הקדוש בארץ ישראל, ככה אומר הבעל שם טוב הקדוש, יבוא משיח צדקנו. אם אנחנו ניפגש בארץ ישראל, יבוא מיד משיח. למה? כיוון שהבעל שם טוב הקדוש, הנפש שלו זה של דוד המלך. ובעל אור החיים הקדוש זה הרוח של דוד המלך. ורוח זה דבר שהוא יותר זריז מנפש. לכן, יותר זריזה מנפש. ואם היו נפגשים, הם היו מושכים את הנשמה של דוד מלך ישראל. זה נפש, זה רוח, נפגשים ביחד, מושכים את הנשמה של דוד מלך ישראל, ודוד מלך ישראל חי וקיים, היה מתגלה, והיו מביאים את משיח צדקנו. אבל לא זכו להיפגש. יהי רצון שזכותו של הבעל שם טוב הקדוש, וזכותו של אור החיים הקדוש שבוע הבא, הילולה שלו ביום חמישי, בעזרת השם יעמוד לנו ולזרע זרענו.